שלום חברים, פה ברנרד מזל טוב משיבורלי, שיווק ויראלי שעובד. היום אני רוצה ללמד אתכם איך להכין VSLים בקלי קלות בעזרת תוכנה הכי פשוטה שאני מכיר. מי שלא יודע מה זה VSL, זה Video Sales Letter. זה בעצם סרטון מכירה קצר שאנחנו מחממים בו את הלקוח לפני שאנחנו שולחים אותו לקנות משהו. אפשר לעשות את זה בהמון וירציות, אם זה סרטון ויראלי של אנימציות, משהו מצחיק, או אם זה לצלם את עצמכם מדברים ומסבירים, או כמו שאני הרבה עושה, מצלם את המסך, מסביר מה שאני עושה, אבל הסרטונים שהוגדרו כהכי ממירים, הכי מוכרים, זה הסרטונים שחור על לבן, המכוערים האלה, כמו ששמתי לכם פה דוגמית מול הפנים. מי שלא יודע מה זה VSL, אז אני אפעיל כמה דקות פה, כמה שניות יותר נכון. אבא, לא נמאס לך לבזבז את החיים? כמה זמן פנוי נשאר לך אחרי העבודה? יש לי הרגשה שהתשובה שלך היא לא מספיק זמן. תרשה לי להציג את עצמי. שמי טל, ואני אבא לילדה מקסימה בת 2. תכירו, זאת הקטנטנה שלי. בזמן הפנוי שלי, ולא שיש לי הרבה ממנו, אני עושה כבר בסביבות 8,000 שקל באמזון כל חודש, והכלי היחיד שאני צריך זה רק הלפטופ שלי. לגדל ילדה ולא כן, נחסוך לכם את ההמשך, הבנתם את הפואנטה. שוב, מי שלא יבין בשיווק יגיד מה זה הדבר המכוער הזה, אני עושה עיצובים עם הפוטושופ ועם הקשקושושופ. תאמינו לי שאני הרבה זמן בתחום, וחברים הרבה זמן בתחום. הסרטונים המכוערים האלה, שבן אדם קורא טקסט שחור על לבן, הוכח כממיר במאות אחוזים מעל כל מה שאתם חושבים שאתם תעשו יותר יפה מהדבר המכוער הזה. אז בואו נעבור לתוכנה. זה דף התוכנה, ככה היא נראית, התוכנה מורידים אותה למחשב בעיקרון. אתם רואים יש פה כל מיני דברים שהכנתי כבר בעברי, השתמשתי בהם, אבל אנחנו נתחיל פרויקט חדש בשביל ההדגמה. לחץ על New Project. אוקיי, פה נותנים שם לדבר הזה, נקרא לזה הדגמה. כעיקרון יש לנו או להתחיל מאפס את הפרויקט, או יש קיצור דרך להדביק את הטקסט. אני אבחר על זה, הכנתי איזה טקסט מראש. אוקיי, פה יש לנו רקעים. יש פה המון אופציות. אני בעיקרון בדרך כלל משתמש ברקע חלק, אני לא כל כך מת על כל הקשקושים. אפשר גם להעלות תמונה מהמחשב ולהפוך את זה לרקע, זה לא בעיה. איזה תמונה שאתם רוצים, מהמחשב, מהאינטרנט, תעלו, תורידו. אני בדרך כלל רוב הזמן אלך על האופציה הזאת, אפשר לבחור פה גם צבעים, אבל אני משתמש בזה בתור לבן. פה אנחנו מכניסים את הטקסט, בשביל לחסוך זמן הכנתי פה איזה טקסט קצר מראש. שנייה, נעתיק אותו לשם. אפשר כבר לסגור את זה. שים אותו פה. אוקיי, עיקרון. זה לקצר את הדרך להכין את הסליידים, את השקופיות. עכשיו יש לנו פה אופציה ללחוץ קונטרול ואנטר, וזה יגיד לנו מתי להפריד כביכול את השקופית לשקופית הבאה. כן, נעשה זריז לכולם. כשלא רוצה לעשות קונטרול אנטר, פשוט יכול לשים את זה ליד וללחוץ פה למטה על עד סלייד מרק, זה גם אופציה. הולכת במה שנוח לו. אוקיי, עושה נקסט. אנחנו יכולים, אם אני רוצה להמשיך לרשום, אני יכול לרשום עוד שטויות. אוקיי, אין לי צורך כרגע. רואים שהכל תקין, הכל מוצא חן בעינינו. שים עוד פעם נקסט. רואים כל השקופיות מוכנות בקליק. אז זה כל השקופיות שהכנתי כביכול. אוקיי. עכשיו יש לנו פה אופציה, אפשר לערוך את זה איך שאנחנו רוצים. אם בא לי לעשות פה שינוי, בוא נגיד אני רוצה לשנות את הצבע, לא טוב לי הצבע הזה, רוצה את זה באדום, רוצה חלקים מסוימים, יכול להזיז את זה לאיפה שאני רוצה, יכול להגדיל את זה אם בא לי, שם את הטקסט, לשנות לו את הגודל, אוקיי. זה חלק מהטקסט נגיד בצבע אחר, כמו שאתם רואים הרבה פעמים אנחנו מבליטים בשחור ואדום, שלא זה נדגשים, אוקיי, אפשר לשנות. מה שעוד יפה פה, אפשר להזיז את זה, זה ממש כמו וורד, פשוט לשימוש.
יכול להדגיש, יכול להוסיף קו תחתון, יכול להטות אותו הצידה, כל האפקטים הרגילים שאתם מכירים מוורד. אפשר להוסיף לו אפקט, לבדוק אותו, ככה זה יראה בסוף. אוקיי, יש פה שתי אופציות. בעיקר אם יש לכם לוגו בהתחלה, אבל אני לא משתמש בזה בדרך כלל. מה עוד? יש לנו אופציה, אם פתאום התחרטנו והחלטנו שאנחנו כן רוצים לשים רקע אחר. יש פה אופציה לעשות change theme. בוא נגיד אני רוצה את הרקע הזה. עכשיו כל אחד אני יכול או לצבוע אותם ברקעים אחרים, או להשאיר את זה כמו שזה, להוסיף פה עוד איזה רקע. זה משהו שעשיתי לאובר בזמנו. אוקיי, עכשיו אם התחרטתי ולא בא לי, או אני רוצה נגיד עכשיו להחזיר הכל ללבן, יש לי פה אופציה ללחוץ בולק, לוחץ על זה, עשיתי את זה בצורה נכונה, אבל נלחץ פה, בולק שוב לא לוחץ למקום הנכון. שני, בוא נגיד אני רוצה לשנות את הכל לחזירים, אתם רואים זה, כל עוד זה לחוץ, מה שאני אעשה זה ישנה את כולם. אני רוצה לשנות רק אחד, אני פשוט מבטל את האופציה הזאת, ואז שוב פעם אני בעצם משנה רק אחד כל פעם. נחפש את הדף הלבן שלי. אוקיי, ונסגור את זה, נסגור את זה. מה עוד יש לנו? אנחנו יכולים בעיקרון, בוא נגיד אני רוצה עוד טקסט. יכול לא להמשיך לכתוב ככה ברגיל. אוקיי. או לדעתי יותר נוח פשוט ללחוץ פה על ה-T, ואז אני מתחיל שורה חדשה של טקסט, לכתוב מה שבא לי ולחזור לאותו פעולה אחרי זה עוד הפעם, להוסיף עוד שורת טקסט. אני לא רוצה, פשוט לוחץ backspace, מעיף את זה, או שיש פה כמו בוורד גם את האופציה ללכת אחורה. תמונות, יש פה אופציה להוסיף תמונות. יכול לא להוסיף תמונות, אנימציות, במקרה יש לי פה אנימציות אז יותר קל. ככה זה לא מה שחיפשתי. ניקח את הדמות הזאתי למשל. אוקיי, יכול לשחק איתו פה, יכול לשים את הכיתוב מאחוריו. זה בתוספת מחיר, לא חובה את זה, אני פשוט עושה המון סרטונים וזה נוח לי, החבילה משתלמת. מה עוד אני אראה לכם? אוקיי, בוא נגיד סיימנו פה להכין את הטקסט, ערכנו הכל, מוצא חן בעינינו. דבר חשוב, יש פה אופציה גם להוסיף וידאו. בוא נגיד אתם עכשיו נותנים הרצאה על משהו ואז פתאום אומרים עכשיו נעבור לוידאו ורוצים להראות איזה דוגמה, תנו למצוא איזה וידאו שנייה. נראה הדרכות יוטיוב, אתם מכירים את הסרטונים האלה לאחרונה שאני מעלה הרבה מהם. בוא נגיד זה. אוקיי, זה פה, אני יכול, אם אני רוצה, אני יכול לשכפל אותו. יכול לגרור את זה לאיפה שאני רוצה בעיקרון. יכול לעלות כמה סוגי וידאוים שבא לי. החלטתי שלא בא לי עליהם, יכול למחוק אותם. יכול גם את זה. אוקיי. עכשיו בוא נגיד אנחנו מבסוטים, אז סיימנו לערוך את הטקסט כמו שאנחנו אוהבים, סיימנו עם האנימציות, עם התמונות, עם הוידאוים. כל מה שבא לנו, זה מוצא חן בעינינו, ועכשיו נשאר להכניס את האפקטים של הכל. שים פה next. כן, יורדים פה למטה, יש פה add audio, בעצם להוספת פסקול. אפשר, 3 אופציות, או אם יש לנו משהו כבר על המחשב, הכנו מראש, mp3, mp4 לייבא אותו. יש לנו אופציה פשוט להקליט את זה עכשיו. מי שיש לו מיקרופון בנוי יכול להקליט. יש פה קול רובוטי שבעצם בעברית אין, אבל זה יכול לעשות לכם קריינות באנגלית, ברוסית. תתפלאו שגם הקול הרובוטי הזה מייצר המון כסף. אז בעצם אפשר בגרמנית אם אני רוצה. כן, אז יש לה הדגמה. נשאר פה משהו באנגלית. בעצם קורא את הטקסט שאני כותב, לא צריך להעתיק את הטקסט ההוא מראש, אבל לא משנה. היי, מה...
Harimuna ist Bernard. גרמנית, צרפתית עכשיו אני רוצה. תזכרו לעשות את זה לפני שאתם לוחצים. כי mein Name ist Bernard. כן, יש גם אחרי זה דרך לתרגם את כל הכיתוב הזה לאיזה שפה שתרצו כמעט. אם זה מוצא חן בעיניי אני יכול להוריד את זה, עושה אימפורט. זה בעצם מביא את זה לפה. כרגע אני לא צריך את זה בשפה הלא נכונה, אז אנחנו פשוט נקליט רגע, ננסה לקרוא מה שכתבתי שם. שלום, שמי מזל טוב, שלום, שמי ברנרד מזל טוב. רגע שאתם רואים שזה ווליום נורמלי, אפשר ללחוץ פה בשביל להתחיל להקליט. שלום, שמי ברנרד מזל טוב. אז נעבור לשקופית הבאה. אוקיי, זה העיקרון. אני בדרך כלל מקליט מראש, אני בדרך כלל לא מתעסק עם הדבר הזה, זה למה אני קצת מסתבך עם זה. נעשה אימפורט, של ההדגמה. עכשיו, בעיקרון, מה שיפה פה שאפשר להוסיף, אפשר להוסיף כמה שכבות קול שרוצים. אז בואו נגיד, אני רוצה להוסיף מוזיקת רקע. בעיקרון הכנתי פה מראש. פיילס, אין לי מושג מה זה, אני סתם שולף משהו. לתת לזה כמה שניות לעלות. עכשיו, בעיקרון, בשביל נעשה פליי שתראו איך זה עובד. שמי ברנרד מזל טוב. שלום, שמי ברנרד מזל טוב. שהקול בעצם פה מתעלה על הקול שלי. יכול להניח את המוזיקה. שים אותה בעדינות ואז תראו. שלום, שמי ברנרד מזל טוב. בעיקרון שאנחנו מדברים, כל שקופי, בוא נגיד, סיימתי להגיד שלום שמי ברנרד מזל טוב, ואני מתחיל להקריא את זה, דרך ההקלטה תהיה יותר ארוכה, פשוט לוחץ כל פעם, מחכה, נגיד עוד פעם סיימתי, עוד פעם לוחץ, עוד פעם סיימתי, עוד פעם לוחץ, נגיד פספסתי משהו בטעות, תמיד אפשר לכוונן אותו, תמיד פשוט אפשר לבטל אותו, זה יצא קצת אחורה ולחזור עוד הפעם. נגיד שאני רוצה שזה והמוזיקה ייגמרו באותו זמן. מכוון אותם שם יפה, ואז יש לי פה זום שיהיה לי חיים קצת יותר נוחים. בואו נחזיר את הדבר הזה אחורה. שלום, שמי ברנרד מזל טוב. רואים, זה משתלב ביחד עם המוזיקה. סיימנו את זה, אפשר פשוט לעצור את זה. אנחנו בודקים. אני רוצה לערוך את זה שזה ייגמר בזמן, לוחץ פה אם אני זוכר נכון, אז אני פשוט בודק פה מתי זה נגמר. אני בדרך כלל בודק לפני שאני עושה את הטעות הזאת. אני רואה שזה 8 שניות, אז אני מגביל את זה בעצם. 8 שניות. מינימום זה 9 שניות. אני יכול לבדוק את זה עוד הפעם, בא לי להחזיר את זה אחורה. סיימנו עם זה, אנחנו יכולים לשמור, אבל בלי קשר תמיד אפשר לשמור, אבל לעשות פשוט פרסום. some slides, לא הוספתי את אלה, שאני פספסתי את אלה, הייתי צריך לסמן אותה. אוקיי, בואו, בשביל הפואנטה נלחץ עליהם. איך אני עושה את זה יותר מסודר, פשוט לא הכנתי פה מספיק הקלטת קול. סתם אנחנו נעלתר. נמחק אותה.
הנה, רגע שסיימנו, שאתם יכולים לשמור, יש פה איכות. אני תמיד ממליץ ללכת על האיכות הכי גבוהה. אוקיי, תנו פה עוד פעם שם. אז איפה זה ישמור את זה במחשב. דוגמה. זה בעצם ייצר לכם את זה. דבר שאני אראה לכם אחרון. אפשר לפתוח את זה, אפשר להעלות את זה ליוטיוב ישר או לאיפה שאתם רוצים. אני כרגע רוצה לחזור פה להתחלה. בעיקרון אפשר לתרגם פה כל סרטון, בוא נגיד זה. יש לי פה אופציה, בוא נגיד אני רוצה להכפיל אותו, אני רוצה לפרסם אותו, למחוק אותו, לייצא אותו, לשנות את השם של הקובץ, לתרגם אותו בעצם. אוקיי, פה זה כן קולט את העברית, אז פה בוא נגיד אני רוצה לתרגם את זה מעברית לערבית. אוקיי, זה Translate. אתם רואים, יש לי פה עכשיו בערבית. אז אני יכול פשוט להיכנס פה, לדלג על השלבים האלה, ללכת לפה, פשוט לשים את זה בערבית, שצריך להעתיק את הטקסט. זה לא 100% מדויק, אבל שוב, זה עובד, כאילו, יש שפות. אם המוצר חם, אם עשיתם קופי טוב, כאילו, צריכתם להעליב מישהו בכמה שניות על המוצר, הוא יקנה גם אם זה לא כל מילה במקום. עוד שיטה לעשות, לתרגם דברים, אני בעיקרון משתמש באתר בשם פייבר. פתחתי פה מראש, קוראים לזה voice cover. אוקיי, אני אשתמש בזה יחסית הרבה גם בעברית. שאתם יכולים לראות פה בצד, יש פה מישהו ששילמתי לו בעברית לעשות את זה בשבילי. אפשר למצוא בכל שפה. voice over קוראים לזה, voice over. אוקיי. בדרך כלל זה מוגבל ל-100 מילים $5, בוא נגיד גם זה יעלה לכם $15-20. בדרך כלל ה-VSLים האלה, כל VSL מייצר לי כמה עשרות אלפי שקלים. ככה שזה לא פונקציה, הכסף הזה גרושים. אוקיי. אפשר ברוסית, מה עוד, במבטא בריטי, קיצור לא חסר. נחזור לזה שלנו, רגע, איפה התוכנה? עוד דבר, רציתי להראות לכם את השיטה השנייה. אז אני אראה לכם את הדרך קיצור, אראה לכם את זה. פה אותו דבר, אפשר להתחיל מאפס. כל הפונקציות הן אותו דבר, ההבדל היחיד שפה אנחנו הולכים בדרך הארוכה. די נבלבל בין זה לזה. בסדר, פה פשוט, לא כמו בהתחלה, זה פה אני ממש צריך לעשות הכל לבד. צריך לרשום. הכל לבד. פעם שאני רוצה לעבור סלייד, אני פשוט לוחץ פה. אוקיי, זה מעצבן, הרבה יותר קל להכין את הטקסט מראש בקובץ וורד או איך קוראים לדבר הזה? נוטפד. אוקיי, עוד סלייד. זה הכל אותו עיקרון. אפשר להוסיף תמונות, אמרתי לכם, אפשר לעשות איזה, לא יודע אם זה יתפוס על זה, אבל אפשר לעשות אפקטים. אוקיי. זה בעיקרון התוכנה, זה חוסך המון כאב ראש להתעסק עם PowerPoint. אני בדרך כלל מכין פה VSLים אם יש לי את הטקסט מוכן, כל הסיפור לוקח לי 3 דקות. אני בדרך כלל לא שם מוזיקה ברקע, זה סתם מעכב, עושה כאב ראש. זהו, לא צריך להיות פה גאון. VSL טוב, מספיק לו 3 דקות אם חיממתם את הלקוח על המוצר שלכם כמו שצריך, הוא יקנה, תמיד תזכרו לתת קריאה לפעולה, אחרת אף אחד לא יודע מה אתם רוצים מהם. נגיד, אני תמיד אומר, גם עכשיו שהלינק הרכישה יהיה מתחת לסרטון, מי שאוהב מוזמן לעשות לי לייק,
מי שממש אוהב מוזמן לעשות סאבסקרייב לערוץ יוטיוב שלי ולעקוב אחריי. אני מעלה המון חומר שאף משווק לא חושף. אני יודע שיש משווקים שיעשו קורס רק בשביל לראות את הדברים האלה ואז הולך לקנות אותם. אני פשוט נותן לכם כמו שזה, אני בעצמי משלם על הדברים האלה ועושה בזכותם המון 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 כסף. כל אחד מה-VSLים האלה עשה לי עשרות אלפי שקלים, עשרות אלפי, זה בכלל, הדבר הזה, $50,000 ייצר. זהו, תאמינו, לא תאמינו, מי שמספיק זמן בתחום, או מי שיעשה קצת סקר שוק ידע שהמספרים שנדבר עליהם אמיתיים. בכלל לא מציין מספרים, סתם נפלט לי הפעם. אבל זהו, תעשו מלא כסף, שיהיה בהצלחה ונתראה בהדרכה הבאה. ביי.